מסעדה ובר שכונתי שיפקה ברחובות מארח מוזיקאים צעירים שמנעימים למבקרים את השהות בו. צוות התוכנית ביקר במקום שנמצא במתחם בתי הקפה והמועדונים בצפון העיר כדי להכיר את התופעה, ופגש בזמר שולי בן ולהקתו. באתי היום להופיע עם החברים שלי בשיפקה בר. באתי לעשות מופע של רוק, רוק רך, רוק כבד קצת יותר, משולב קאברים, מוזיקה ישראלית וחומר מקורי שלי. כתבתי שירים ואת הלחנים. אנחנו הרכב טריו, אני על גיטרה חשמלית ושירה. זה הבסיסט שלנו, שימון רדיס, והמתופף ארי בונה. מה שמשך אותי להופיע דווקא פה, קודם כל זה התחיל מזה שבפייסבוק ראיתי ידידה שלי שהיא אומנית ממש טובה בשם אושרת גל, שהיא הגיעה לפה להופיע. ואמרתי, אם אושרת מופיעה פה, זה סימן שזה מקום מאוד נחמד. התקשרתי וביררתי עם תומר הבעלים, והוא שמע את המוזיקה שלי, מאוד אהב. אמר, בוא להופעה. ועכשיו גם התוודעתי לרחובות, אף פעם לא הייתי ברחובות לפני. שותים, נהנים, באים לספוג קצת תרבות רחובתית מהדברים הטובים שיש לרחובות להציע. אתה יודעת שיש היום הופעה בשיפקה? לא, ממש לא. לא הייתי מודע לזה. זה נחמד שעושים דברים ככה בעיר. בטח, כן. יש פה מוזיקה חמה כל הזמן, מוזיקה שמחה. אנחנו משתדלים לתת אווירה נורא חמימה כל הזמן עבור הלקוחות לצד האוכל החם. סגרנו מספר הופעות, אחרי המופע הזה אנחנו מופיעים בעוד שלושה מקומות, שזה אומר בעיקר מועדונים ופאבים. עכשיו